ריקוד החתונה של השמחות, ריקוד שלי, ריקוד עם 5 חלקים, מתחילים ברגל ימין, סיכול חילוף בימין על קו מעגל, 1 לפנים, 1 לאחור, צ'אצ'ה בימין ופנימה בשמאל, הצידה לאחור, ממשיכים פנימה בשמאל, צ'אצ'ה, תוך כדי סיבוב שמאלה, צ'אצ'ה צ'ה בשמאל, 7 על 2 רגליים עליה על ימין, לאחור 2-3 בימין, פונים סיבוב בשני צעדים, והחלק הזה פעמיים, 1 לפנים, 1 לאחור, צ'אצ'ה צ'ה, פנימה בשמאל, צ'אצ'ה סיבוב, קפוץ על 2, תימנית בשמאל סיבוב, מתחיל שוב, 1 לפנים, 1 לאחור, צ'אצ'ה צ'ה, ונכנסים הצידה, צ'אצ'ה שמאלה, שב, תימנית בשמאל וסיבוב ימינה, בשני צעדים. אנחנו ממשיכים עם הפנים למרכז ברגל ימין ימינה, ריבוע, ריבוע בימין, תימנית בימין, ריבוע בשמאל, תימנית בשמאל, וברגל ימין הולכים קדימה ומסתובבים שמאל הציר, ימין, שמאל, ימין, שמאל, עושים סיבוב שלם, ממשיכים בימין, עלה על ימין, ימין, עלה, תימנית בשמאל, תוך כדי שאנחנו עושים חצי פנייה. אותו דבר אנחנו עם הפנים החוצה, ריבוע בימין, תימנית בימין, ריבוע בשמאל, תימנית, ושוב סיבוב ימין לצד שמאל ציר, 3-4, עלה על ימין, תימנית חזרה בשמאל, וחזרנו למרכז. החלק השלישי, נכנסים פנימה בימין, שני צעדי רדיפה, צ'אצ'ה בימין, צ'אצ'ה בשמאל, סיבוב שלם ושתי קפיצות פנימה, סיבוב בשני צעדים, ואז ממשיכים ברגל ימין עם יד ימין, ימין, שמאל, ימין, שמאל, עלה על ימין, חצי פנייה, תימנית בשמאל. אותו דבר יוצאים החוצה. צ'אצ'ה בימין, צ'אצ'ה בשמאל, סיבוב מהיר, שב על שתי רגליים, ימין, שמאל, ימין ושמאל, עלה על ימין ותימנית בשמאל. חלק שלישי, ממשיכים על קו המעגל, פתח צ'אצ'ה בימין מצד לצד, צ'אצ'ה בימין, שמאל, צ'אצ'ה בשמאל, ימין, ממשיכים אחת לפנים, אחת לאחור, חצי פנייה ולאחור כשאנחנו על קו מעגל, לא פנימה ולא החוצה. אותו דבר עם הפנים החוצה, ברגל ימין ימינה, צ'אצ'ה בימין, סיכול, צ'אצ'ה בשמאל, סיכול, ימין לפנים, שמאל לאחור, ושוב חצי סיבוב, ושוב ימין לאחור. נשארנו עם הפנים לכיוון ההתקדמות, ומסיימים בחלק החמישי, ברגל ימין, שני צעדים ודלג על ימין, וסיבוב בצ'אצ'ה. ימין, שמאל, דלג על ימין, צ'אצ'ה בימין, צ'אצ'ה בשמאל, סיבוב, ממשיכים מצד לצד, ימין ושמאל, וסיבוב בשני צעדים. ושוב, ימין, שתיים, דלג, צ'אצ'ה בימין, צ'אצ'ה בשמאל, פתח סכל מצד לצד, סיבוב בשני צעדים, וכל הריקוד מתחיל מההתחלה. תודה רבה. יפה אליי, יפה אליי, איפה די, היא באה אליי, באה אליי, האישה של חיי, האישה של חיי. שמוזמנים אני בעננים כפרה זה היום שלנו מפריז מיימי ואשדוד עושים לנו כבוד הגיעו לחבק אותנו זוג לנו משקה תוצרת חוץ אני טיבה לחוץ צריך להשתחרר הלילה יש לנו כאן אחלה אווירה ופייר מי לא בא ופייר מי לא בא על הרגליים יש כאן אוויר החשמל תרימו לי לחיים אז בואו עכשיו את הג'קי שחררו את הצלחות יש הלילה חתונה של השמחות גיליות אני נשוי למלכה עם הכתר תרימו לי את היפה ברבן היא לא קולטת שהיא מתחתנת היא הקלבן היא החתן היא הפעלה Tonight
המסיבה הזאת היסטריה. איפה? איפה? כל הרווקות עושים לכם כבוד, ובעזרת השם זיווג הלילה. שמתי לך את הבת יהלום, הקשמתי את החלום, אין מאושר עכשיו ממני. מחר יגיע יום חדש, נמסור לכולם דש, תשים לירח דבש. היי ונגן, כולם קמים על הרגליים, יש כאן אווירה, חשמל, תרימו לי לחיים. עזבו עכשיו את ג'קי, שחררו את הצלחות, יש הלילה חתונה של השמחות. אני נשוי למלכה עם הכתר, תרימו לי את היפה ברמת, היא לא קולטת שהיא מתחתנת, היא הקלה והגירה חדת, היא הפעלה. כפרה זה היום שלנו, מפריז, מיאמי ואשדוד, עושים לנו כבוד, הגיעו לחבק אותנו. זוג לנו משקה תוצרת חוץ, אני טיפה לחוץ, צריך להשתחרר הלילה. יש לנו כאן אחלה אווירה, ופרייר מי לא בא, ופרייר מי לא בא. ונגן, כולם קמים על הרגליים, יש כאן אווירה, חשמל, תרימו לי לחיים. עזבו עכשיו את הג'קי, שחררו את הצלחות, יש הלילה חתונה של השמחות. אני נשוי למלכה עם הכתר, תרימו לי את היפה ברבן, היא לא קולטת שהיא מתחתנת, היא הקלבן, היא החתן, היא הפעלה. המסיבה הזאת היסטריה. איפה? איפה? כל הרווקות עושים לכם כבוד, ובעזרת השם זיווג הלילה. שמתי לך את הבת יהלום, הקשמתי את החלום, אין מאושר עכשיו ממני. מחר יגיע יום חדש, נמסור לכולם דש, תשים לירח דבש. היי! ג'י ונגן, כולם קמים על הרגליים, יש כאן אווירה, חשמל, תרימו לי לחיים. עזבו עכשיו את הג'קי, שחררו את הצלחות, יש הלילה חתונה של השמחות. אני נהיה